שלום לכם. ברוכים הבאים לסלון של מנש, הטוק שואו האינטראקטיבי באינטרנט העולמי. מיד ייכנס אורח, אבל עוד לפני זה, מוכנים לשחק במזל עד הבית? מוכנים? אז בואו נשחק. המחשב שלנו כבר בחר מספר בצורה אקראית ומתקשר. תביא לי רמקול, רמקול. הלו? דנה? כן, מי זה? כאן נצר, ואת משחקת במזל עד הבית. אני לא שומעת כלום, מי זה? נצר בן יוסף, אני מנחה תוכנית אינטרנט. מה אתה רוצה? אני רוצה... מי זה? זה נצר, אני יכול לקבל בחזרה את דנה, אנחנו פשוט באמצע שעשוע... איך הגעת למספר הזה? דרך המחשב. איזה מחשב? מחשב שהעלה את דנה בצורה אקראית. לא מעוניינים. אז רק שתדע שבגללך היא הפסידה מכונית. היא הפסידה מכונית עכשיו. תנתק לו, תנתק לו. מנש, אני ממהר, נו. דקה אחת ואני אומר לך, אנחנו בהרצליה, מה הלחץ? הלחץ זה שצריך לצלם, אתה לא יכול, אני אקח מונית אחרת, נו. בסדר, אבל אמרת עוצרים, ואז חוזרים בחזרה, מה הלחץ? פול פאור ספיד, דורש שוטרים ממטר. תכיר, זה נצר בן יוסף, הכוכב שלי. אושרי. וואו, מה קורה? אתם מכירים? כן. בטח מכירים, מה זה נצר למדתי בסדנת תיאטרון שהיינו ילדים. איציק ונטורה. איציק ונטורה, איציק נכון. ונטורה. מה זה, מה אתה עושה פה במחסן הזה? אנחנו מצלמים תוכנית אירוח. פשי, יפה, יפה, מה, הוט, יס. עוד החלטנו, שיריבו ביניהם. אתה צריך עזרה? כן? אתה צריך שאני אעזור לך, נצר, אל תתבייש. אתה רוצה שאני אעזור לך? רק תגיד, נו מה, אתה ביישן כאן? אתה צריך שאני אעזור לך? אני צריך. אם אתה לא ממהר, אז... איזה ממהר? כשיש חברים אין דבר כזה זמן. יאללה, בוא נעשה את זה. רק מהר, כי אני חייב לזוז, אבל בוא נעשה. בטח רשום אותי. צ'קי למקום. מצלמה מוכנים? עיקון, אחר, צא! קודם כל... סליחה. קודם כל מחיאות כפיים לכוכב אושרי כהן. אושרי נשמה. אושרי, אני שמח לארח אותך כאן בתוכנית. תודה, אני שמח לעזור. טוב. אושרי, מה סוד ההצלחה שלך? מה, לא הבנתי את השאלה. איך הצלחת להצליח כמו שאתה? איך? אני לא מבין, מה, אם אני באוסקר אז אני מצליח פתאום? אמא שלי זה הנבט הראשון. לא, באמת, אני לא... כן, אתה מפורסם. בסדר, אבל מה... לא יודע... אולי כדאי שתעבור קצת על השאלות שלך, כי אני לא מבין לאן אתה חותר עם זה, מה בדיוק אני צריך לענות פה. נצר מותק, תעבור על השאלות עם השאלות. לא הכנתי שאלות. למה לא הכנת שאלות? לא יודע שהוא בא, אני מאלתר. אז תכין עכשיו שאלות, אם משה אומר לך לעבור לשאלות, אז תעבור לשאלות, למה צריך להגיד כל דבר פעמיים? די. בואו. משה, סיגר מותק? כן, תודה. מוכן לשאלה. שיהיה לי על מה לענות. יש לך אש? בטח, בשבילך לביאור מותק. אז כמה זמן אתה מכיר את נצריקו שלנו? אני גיליתי אותו לפני חצי שנה, שיהיה בריא. חצי שנה. כן? וואו. 12 שנה אני מכיר את הילד הזה. עוד שהוא היה ילד נזלת עם זבובים תקועים על האף. בטח לך לא היה כלום. אבל מה? זכה מקום ראשון בתחרות המונולוגים בסדנה כשהיינו ילדים. צריך לא אמרת לי דבר כזה. זה היה לפני 10 שנים, אתה עדיין זוכר את זה, אושרי? בטח זוכר, מה זה אפשר לשכוח? כולנו היינו בהלם, היינו בשוק. אף אחד לא הבין מה קרה. אז עליתי לבמה, נתתי מונולוג של המלט, אנשים בכו. אני אומר לך, בכו. אבל לא זכיתי. איך אושרי כהן לא זכה? למה מישהו רץ לי שטנקר לשופטים שעברתי את 3 דקות. זוכר את דנה העקומה? דנה סגי? העקומה. סגי. העקומה, זאת שהיית מאוהב בה. אמרה לי שזה היית אתה. מה, אני צריך את המלשן? תראה, אתה חרגת משמעותית. ב-15 שניות. ביג פאקינג דיל, 15 שניות. אתה רץ לשופטים להגיד שחרגתי ב-15 שניות. אז חרגת, אתה מודע לזה שחרגת. אתה ממשיך? הוא ממשיך. 15 שניות! אתה רץ כמו איזה עכבר מלשן קטן לשופטים להגיד להם שחרגתי ב-15 שניות, מה, אתה לא מתבייש? אני מעדיף להיות מלשן, עכבר קטן, מלהיות עבריין. יש חוקים. אני לא יכול לבוא לדפוק מונולוג 10 דקות, אבל אני לא כזה, כי אני מכבד תיאטרון. תיאטרון זה חוקיות, תיאטרון זה מתודות ספציפיות, תיאטרון זה לא בית זונות. בית זונות? אתה אוהב בית זונות, אם לא בית זונות עוד היית בתול, יא אפס!
מה הקשר? מה אתה מנסה להכניס לי בכלל? אתה מבין מה זה תיאטרון? לא, אתה יודע מה זה תיאטרון בטח. לא, אתה אז בוא יודע מה זה תספר לי. תיאטרון אם אתה לנובלות שלך בשקל. מה אתה אומר? אתה רוצה לראות מה זה תיאטרון? כן, מה זה תיאטרון? תעשה עוד מונולוג 10 דקות. 3 דקות. 3 דקות ו15 שניות. 3 דקות. צלם, צלם מנש, צלם. אושרי מותק. צלם, שב. מנש. אני אומר לך מה זה תיאטרון. אושרי, אוהבים אותך נשמה. המלט של וויליאם שייקספיר מאת אושרי כהן. שב. די. עכשיו אני לבד. או עלוב שכמותי, חדל אישים. האין זה מחריד שהשחקן הזה לצורך בדותה בלבד האין זה מחריד שהשחקן הזה לצורך בדותה בלבד יש לי בלק. האין זה מחריד שהשחקן לצורך בדותה. יש לי בלק, איך תק 10 שנים לא היה לי בלק. שאוהבים אותך מותק, זה בסדר. לא, מה? בחיים לא היה לי בלק. ממה אני לחוץ? ממנו? אני מצלם 100 סצנות ביום, מנש. 100. את כל הבופור צילמתי ביומיים. מהשאריות עשו את לבנון. הייתי באוסקר. הלכתי על השטיח האדום. בא אליי ספילברג. תופס אותי מאחור, אני מסתובב עליו, אני רואה כולו דמעות. בוכה כמו ילד קטן. אני אומר לו, ספילברג, why you cry? הוא אומר לי, because of you. your eyes. שהבן אדם מבין עיניים, לא תגיד, הבן אדם היסטוריה. אתה מסתכל עליו, אתה רואה לפחות 80 שנה. ובוכה, מנש, בוכה כמו ילד קטן, מחזיק לי את היד ככה, אומר לי, אושרי, you are the next Haim Topol. אבל את זה הם לא מראים בגיא פינס. בטח, אין להם זמן. צריך שיהיה זמן לבת זונה לתת דרקונים. אלה רק את הרע, רק את השחור, את המרמור. כולם חושך. כולכם. אושרי, אני לא ידעתי על שפיגלר. ספילברג. מנש, זה הכוכב שלך? זה הכוכב שלך? שיהיה לך בהצלחה. אושרי מותק, אתה מספר 1, אושרי. אושרי, אני אוהב אותך, אושרי! תזדיין! מנש, אנחנו לא צריכים אותו. כן, מה אנחנו צריכים את אושרי כהן בכלל? תאמין כמה אתה בתוך החושך, אה? כמה אתה בתוך הקקה, אה? אני מביא לו הוליווד, ומה הוא עושה בשבילי, אה? הלו. נצר בן יוסף? לא, זה מנש. זאת דנה. איזה דנה? דנה עקומה? דנה סגי. כן, כן, העקומה. אז תקשיבי לי טוב מאוד, אין פה יותר נצר, הוא גמר, את מבינה? הוא גמר. אתה יכול למסור לו שהתקשרתי? תגידי, מה, את לא מבינה? מה, את סתומה? אני אומר לך, בן אדם גמר אצלי, גמר! דנה התקשרה.